הוא הקים חברת מכוניות, שהוא עצמו אינם מרוצים, אין סוף פרארי, ומאז ועד היום כל מכונית של פרארי יש בה מוטיבים ספורטיביים, כי פרארי זה מרוצים, קודם כל זה מרוצים, אבל גם כשמדובר מכונית כזו של ארטסטייל ושל חיים יפים וטובים, עדיין יש פה כמה אלמנטים מאוד מאוד דינמיים. יש לו מנוע V8, בצורת ה-V8, וההספק של המכונית הזו היא מנוע ב-4.3 ליטר, 460 כוחות סוס. 90, באמת, הם כתבו לו 60. פספסו 30, 490. אוקיי, פורמיה חדשה, כבר עם 490. פה, 30. לא, יש כל כך מסוסים בסביבה, אתה נמצא בכל הפיגורים. כולם מכירים את הסרט של פרארי, הסוסון המקבץ, ובסקר שנערך בעולם, פרארי היא המותג הנפוץ ביותר בעולם, השנתיים המותגים, אז לא דיסני ולא קוקה קולה, ולא עוד הרבה חברות גדולות שכולם מכירים, כל האנשים ששומעים את המותג אומרים פרארי. וזאת קליפורניה. כשאני יורד למטה, לאט, יש רגל מתקפל, אל תסגור את הגל עכשיו כי אתה נעיף אותה. ומה גילוחים 7 מילואיות, קצת נתונים לגבי האוטו הזה למהירות מקסימלית 307 קילומטר לשעה, זינוק מ-0 ל-100 ממש, ו-4 שנים. לוחץ ברקס, מה יפות האחור?